כשיוסף אומר, אני יוסף אחיכם אשר מחרתם אותי למצרים, הוא ממשיך ואומר, ואתה אל תעצבו, ואליחר בעיניכם כי מחרתם אותי הנה. לא רק שהוא לא צועק עליהם, תתביישו לכם, אתם מחרתם אותי לעבד, אלא הוא רואה שהם נבהלו מפניו, הוא מנסה לפייס אותם. הוא אומר להם, זה לא נורא, אף על פי שכוונתכם לא הייתה טובה, אבל משמיים זה יצא לטובה, תראו איך הכל לטובה, איזו השגחה פרטית. עוד הוא מפייס אותם, במקום שינזוף בהם, יצעק עליהם כמה הם לא בסדר, מפייס אותם. הזוהר הקדוש אומר, אדם שזוכה לעמוד בניסיון מהסוג הזה, שמשיב טובה תחת רעה, מקבל שכר פי כמה ממה שהוא השקיע. לפעמים אדם שמבטר מרגיש שהוא הקריב קורבן גדול. יצאתי המפסיד, אבל מה לעשות, צריך לוותר, שלא יהיה מחלוקת, שלא יהיה ריב, הוא מרגיש שהוא המפסיד. אומר הזוהר הקדוש, זה לא נכון. אדם שמבטר לשני, הוא המרוויח הגדול בסופו של דבר. נקרא קטע מהזוהר, הזוהר מספר מעשה. רבי אבא היה מחכמי הזוהר, הווה יתיב התראה דאבבה דלוד, היה יושב על שער פתח העיר לוד. אז העיר לוד הייתה מוקפת חומה, ישר, והוא ישב שם. חמה חד ברנש ראה אדם אחד, דהווה עתה, שהיה בה, כלומר אדם שמגיע, הרי יש את חומת העיר מסביב, הכל הרים ומרחבים, הוא רואה אדם שמתקרב, ויתיב בחת קולטה דתלה דהראה, והווה לאי מאורחה. הוא רואה אותו מתיישב, יש שם איזה הר כזה, ומההר יוצא כמו מדף כזה, סוג של סלע, שתקוע בתוך ההר, והאדם הזה בא, היה עייף, ישב, יש למטה עמק, אבל הוא יש לו מקום לשבת, לנוח, היה מאוד עייף, ויתיב ונעים תמן, נרדם שם. האדם הזה נרדם על המדף הזה, הוא רואה את זה מרחוק. עד אחי, בינתיים, חמה חד חיוויה, מה זה חיוויה בארמית? נחש, ראה נחש אחד, דהווה עתה לגבי, נחש ארסי, מתקרב במהירות, רואה את האדם הזה שישן שם, והוא מתקרב כדי להקיש אותו. רבי אבא נמצא במרחק, הוא לא יכול לעזור לו, אבל הוא מבוהל, מסתכל. נפק כוסטפה דגורדנה וקטילה לחיוויה. פתאום יצא בעל חיים אחר, איזה נמייה, השם שלו בארמית, כוסטפה דגורדנה. לא יודע איזה בעל חיים זה היום, איך הוא נקרא בשפה של היום, אבל בעל חיים שטורף נחשים. יצא ותפס את הנחש הזה והרג אותו לפני שהוא הצליח להקיש את האדם. ניצל ממוות. כדתער ההוא ברנש, כאשר התעורר אותו אדם, חמה ההוא חיוויה לכבלי דהווה מית. הוא רואה לפתע את הנחש לידו שהוא מת. הזדקף ההוא ברנש, נעמד האדם הזה מהמדף סלע הזה שהיה בולט שם, ונפל ההוא קולטה לעומקה דתוחותוי וישתזב. ברגע שהוא התרומם, הגוש הזה שהיה בולט ועליו הוא ישן עד עכשיו, קרס ונפל לתוך העמק. כלומר, נס כפול. גם ניצל מהנחש, גם עוד כמה דקות היה יחד עם נהרג בסקילה. וישתזיב, ניצל. אתה רבי אבא לגבי, הגיע אליו רבי אבא, אמר לי, אמה לי מן עובדך, אמור לי מה מעשיך, בזכות מה זכית לזה. דהה קודשה בריחו, רכיש לך אילן טרן ניסין, לבינון למגנה. אם הקדוש ברוך הוא עשה לך שני ניסים כאלה, זה לא בחינם. אז תגיד לי איזו הנהגה מיוחדת יש לך, שאפשר לומר שבזכות זה יש לך שמירה על טבעי, יש עליך שמירה כזו גבוהה. אמר לי, ההוא ברנש, כל יומאה, לא אשלים לי ברנש בישה באלמה דלה התפייסנה בהדה ומכילנה לה. הוא אומר לו, כל יום אין מצב שמישהו נכנס איתי לריב, למתיחות, ואני הולך לישון לפני שאני מוכל לו. אני תמיד מתפייס איתו. נקרא את זה שוב. כל יומאה, לא אשלים לי ברנש בישה באלמה דלה התפייסנה בהדה. אין מצב שאדם נמצא איתי במתיחות, בישה, זה ריב, שאני לא מתפייס איתו. הוא מכילנה לה. כלומר, גם אם אני צריך קצת ללכת לקראתו, אני מוותר. ותו, ועוד, אילה יכילנה להתפייסה בהדי, מי אפשר להגיע איתו לפשרה, לה סליקנה לארסה, אני לא עולה למיטתי, עד דמכילנה ל... כלומר, תמיד היה במצב של הבלגה. ולכל עינון דם צערו לי, הייתי מוכל לו, ולכל אלה שציירו אותי.
ולך הישנה כל יומה להוא בישה דאשלים לי. ואחר כך כל החיים לא הייתי שומר לו תינה לאותו אדם שהציק לי. ולאו דילידה, ולא רק זה, אלא דמאהו יומה ולעלה, השתדלנה למעבד עם הון טבע. עוד הייתי משתדל לעשות איתם טוב. כלומר, אנשים שהיו מציקים לו בעבר, היה מנסה להתפייס, לוותר, להבליג. אם רואה שהשני הולך לקראת, אז מגיע איתו לפשרה. אם לא, לא נכנס לריב. היה מוכן לוותר לו, ומסלק את הכעס מליבו. ואפילו שעדיין היה מרגיש שיש לו איזו הקפדה בלב, אומר, כל החיים הייתי משתדל לראות את האדם הזה לעשות לו טובות. למה? כדי להוציא את ההקפדה הזו שיש לי בלב. הרי הוא לא היה בסדר. אבל בכל זאת הוא משתדל לעשות לו טובה כדי להרגיל את עצמו, לסלק מעצמו כל סוג של כעס, כל סוג של הקפדה. בחר רבי אבא ואמר, יתיר עובדוי דדן מיוסף. אמר, המעשים שהוא עושה יותר מיוסף הצדיק. דיוסף אבו אחוי. אצל יוסף מדובר באחיו. ודאי, והבה ללרחמה עלוי, אז ודאי שהוא צריך לרחם עליהם. אבל מה דאבי דה, מה שעושה זה, יתירו מיוסף, זה יותר מיוסף. יאות הוא, ראוי הוא, דקוד שבריחו, ירחיש לניסה על ניסה. ראוי הוא האדם הזה שקדוש ברוך הוא יעשה לו נס על נס. כלומר, מלמד אותנו הזוהר הקדוש, אדם שרגיל לוותר, רגיל להבליג, כדי שלא יהיה מחלוקות, האדם הזה, הקדוש ברוך הוא, נותן לו שמירה והגנה הרבה יותר. בואו ננסה לחשוב לרגע, האדם הזה שוויתר, כל פעם באיזו תחושה הוא יצא. ויתרתי היום על 50 שקל על ההוא שרב איתי על זה, מחר ויתרתי על עוד 20, עוד חודש ויתרתי על כבודי. הוא מרגיש כל הזמן שהוא מוותר. אבל הוא לא יודע שבזכות זה יש עליו מערך של כיפת ברזל, ואפילו שיש עליו גזרה על גבי גזרה, שתי סיבות למות, הוא ניצל משתי הסיבות האלה. אז מה משתלם? לא משתלם לשלם את ה-50 שקל או אפילו אלפי שקלים כדי להינצל ממוות אחר כך? אדם שחס ושלום נפגע בתאונה, כמה הוא מוכן אחר כך לשלם רק כדי שיסדרו לו את היד בחזרה? שיחזירו לו את הרגל שנקטעה, חס ושלום. אדם מוכן לשלם כל הון שבעולם. וכשהוא מוותר לחברו, הוא מרגיש ויתרתי, הפסדתי, אבל מה לעשות? אני עושה את זה בשביל לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא. אבל תדע, אתה ויתרת, הקדוש ברוך הוא משלם לך דבר ששווה הרבה יותר מכל הכסף והוויתור. אתה יוצא המנצח הגדול, אתה יוצא המרוויח הגדול. צריך פה לדעת את הגבול, לפעמים מטיבים למי שמציק, אז הוא עוד יותר מציק. זה אנחנו לא נדרשים עד כדי כך להיות טיפשים, צריך להיות מאוזנים. התורה כידוע לא אומרת לאדם, תהפוך לאסקופה נדרסת שכולם ירמסו אותך. אצלנו בתורה, מצד אחד לא תיקום ולא תיתור, תדע להבליג, אדם שהציק לך בעבר, אפילו תעשה לו טובה בחזרה, אבל בתנאי שלא ינצל את זה לרעה נגדך, צריך לדעת איך להתנהל בצורה מאוזנת.